ערב טוב לשר ניר ברקת. שלום שמעון, ערב טוב. תגיד, ניר, מה זה הדבר הזה? כל הזמן, מה הם רוצים ממך? קודם כל, מה עשיתי בצפון? אני עם צוות מומחים בינלאומי, יוצא לשטח להכין תוכנית אסטרטגית לצמיחה במדינת ישראל. כזאת שתצמיח תעסוקה בגליל ובגולן, היינו שבוע שעבר ביהודה ושומרון, ביומיים הקרובים בנגב. זה שולחנות עגולים עם אנשי עסקים, נבחרים, והבוקר ישבתי עם ראשי רשויות בצפון. עכשיו, אני נכנס למקום, כיוון שזו ישיבה שכולם יודעים עליה, זה לא הפגנה מה שהיה. הפגנה זה אנשים שעומדים עם שלט. זה היה אלימות ברוטלית. הם הגיעו למרחק פיזי אפס ממני. אתה ראית מה היה בכניסה, ולאחר מכן ישבתי פנימה בתוך החדר. ומי שחצץ בינינו לבין המפגינים זה אותם עובדים דרוזים, לוחמים שמשוחררים, שעבדו שם במקום, והם הרגישו שפלשו להם לתוך המטבח, לתוך חדר האוכל. והם חצצו בינינו. מי שרוצה להגיע למרחק אפס לשר, ואתה ראית מה היה שם, וזה לא פעם ראשונה, זה יכול להיגמר ברצח ובאסון, שמעון, לא פחות מזה. האנשים האלה הם אנרכיסטים, הם לא באים להפגין, זה לא הפגנות. זה פשוט אלימות לשמה. תגיד, השר ברקת, זה כבר פעם שלישית שמנסים לתקוף אותך. פנית, המשטרה עושה משהו עם זה כדי להגן עליך יותר? כי כמו שאתה אומר, זה עלול להיגמר רע מאוד. מדברים, בסוף זה בעיה. אני העליתי את הנושא היום בישיבת סיעה, וראש הממשלה נתניהו ביקש להעלות את הנושא הזה בישיבת הממשלה הבאה, להבין, לעקוב. מה המשטרה עשה עם כל התלונות וההתפרעויות שהיו? אתה יודע, באיזשהו מקום זה מתסכל, כי על מה אני אגיש תלונה למשטרה? 3 פעמים, 4 פעמים זה קרה, גם אתמול, הפגנות. הפגנות זה בסדר, אין בעיה. אבל להגיע למרחק אפס לשר, אני אומר לך, מי רוצה להגיע למרחק אפס לשר? לפוצץ ישיבות, לפגוע, לעצור, ואני אומר לך, היום נפגע בן אדם אחד שם, שהוא חשב שהוא שבר את היד. בפעם האחרונה שהיה לנו את זה בתל אביב, אחד השוטרים נדחף הצידה, נפל ונדרש לפינוי לבית חולים. זה אלימות שאנשים בסוף, מישהו פה ישלם במחיר, אני מאוד מוטרד מהנושא הזה, לא עליי. הרי לי, שמעון, זה לא מזיז מילימטר. אני... תפיסת עולמי, האידיאולוגית, המקום שאני נמצא בתוך המחנה הלאומי ובליכוד, לא אזוז מילימטר. במובן הזה הם בזבזים את זמנם ריקם. אבל הדבר הזה יכול כלפי אנשים אחרים, אם זה לא ייעצר, להיגמר ברצח, לא פחות מזה. אתה חשת מאוים היום באופן אישי, הגיעו ממש קרוב אליך? בוודאי, תראה, שמעון, זה לא פעם ראשונה, הם מגיעים למרחק אפס, אתה יודע, שמים לך את הפלאפון מול הפנים, עזוב את הכבוד, עזוב, באמת, זה לא עניין אישי מבחינתי. הדבר הזה בלתי מתקבל על הדעת. אי אפשר לתת לאנשים, תאר לך שיכנסו אליך לכל מלון שאתה נמצא בו, לכל חדר, בכל מקום, הדבר הזה, הם חושבים אולי שהם עושים לעצמם טוב. אני אומר לך, חכמים, דברם בנועם נשמעים. ומי שבא בגישה כזאת משיג לדעתי בדיוק את ההפוך מה שהוא רוצה. אני לא יודע אם אתה שמת לב, השר ברקת, הם ברשתות ניסו לספר כאילו תקפו אותם. ראית את זה? נו באמת, אנחנו ראינו שם. אתה ראית מה היה בכניסה. כן. הם נכנסו פנימה ורצו להיכנס לחדר שבו אני יושב ומקיים ישיבה אסטרטגית לפיתוח תוכניות לקידום הגליל. עם ראשי רשויות, עם המומחים שהגיעו לנו מארצות הברית, מהרווארד, המומחים הטובים בעולם. שמייצים לראשי מדינות, לכלכלות, והם מבינים היטב, אנחנו עבדתי איתם בעבר, זה האנשים הכי טובים בעולם. וכשהם יושבים איתנו בתוך החדר פנימה, עם ראשי הרשויות, ואנחנו מדברים על איך אנחנו מפתחים שיתופי פעולה, שלטון מרכזי, שלטון מקומי, מגזר פרטי, תעסוקה, כלכלה, איך משדרגים עובדים מעבודות ותיקות וישנות לעבודות חדשות שקשורות לטכנולוגיה, איך אנחנו מנהלים טוב יותר את הקרקע במדינה, איך פותרים בעיות, ומגיעים לך קבוצה של אנרכיסטים, והם ניסו להיכנס ולפרוץ דלתות, הם פרצו שם דלתות. אז היו שם עובדים דרוזים שהבינו שיכול להיות פה אירוע, לא הייתה שם משטרה, והם הגנו על הכניסה לחדר, ועוד בסוף אותם עצרו. תגיד, השר ברקת, לפני שנעבור גם לעניינים כלכליים, את הדוברת שלך, נדמה לי, תקפו בכפר סבא? היה איתה איזה משהו? באירוע שהיה בתל אביב, נדחף שוטר, הוא עמד לידי, הוא חצץ, דחפו אותו, הוא נפל ונדרש לפינוי רפואי. דיברתי איתו בבית חולים, אחרי זה בטלפון. העוזרת שלי, אחת העוזרות שלי בצוות, בכפר סבא, בדרך החוצה, מסניף הליכוד
בכפר סבא, רחמנן ליצלן. הגענו לתמוך בסניף הליכוד בכפר סבא, והיה שם מצור. זרקו שם אבן, שברו שמשה, ולאחר מכן, גם כן, בדחיפות שיצאנו החוצה, אחת הבחורות נפלה וגם כן נדרשה לטיפול רפואי. חברים, אתם רואים לאן זה הולך. זה הולך למקום הלא טוב, ואני מפליא אותי שכאילו עוברים את זה, את התהליך הזה באדישות, העם אדיש. חברים, אלימות לא תביא אותנו לשום תוצאה. השר ברקת, שלום, ערב טוב, יערה זרד מהאולפן. שלום, שלום יערה. הוגשה תלונה בסיפור של היועצת שלך בכפר סבא? כי זה פה יש כבר ממש, היא נזקקה לטיפול, אני זוכרת. יש תלונה במשטרה? יש טיפול משטרתי בעניין הזה? אתם תגידו לי אם יש טעם, הרי מה קורה? מגישים תלונה, לא, אנשים... לא, אי אפשר לבוא בטענות ולא להגיש תלונה, זה גם איזשהו עניין. צריך להגיש תלונה ולראות מה המשטרה עושה. יכול להיות שאתם צודקים, אבל אני כרגע לא בראש הזה בכלל. אני רוצה להעביר לכולנו, חברים, תחזרו לחושים שלכם. אתם רוצים להפגין, אני מכבד הפגנות. תעמדו עם שלטים, תפגינו. תקבלו אישור מהמשטרה. אבל בלי אלימות, בלי ברוטליות. בלי לנסות לפוצץ ישיבות שזה העבודה שלנו, בשביל זה באנו. אנחנו מקדמים את כל עם ישראל. מקדמים את כולם, הכלכלה והצמיחה חשובה לכולם. לפעמים נדמה שאנשים מוכנים לראות לעצמם ברגל בשביל לקדם את האינטרסים הצרים או התפיסת עולם הצרה שלהם. תכבדו את הדמוקרטיה. תכבדו את השלטון, את שלטון החוק. תכבדו, כשהממשלה מגיעה ועושה דברים, תכבדו. אתם לא אוהבים. תפגינו, זה בסדר, אני מכבד, זה לא פעם ראשונה, הייתי ראש עיר, הפגינו לי, מפגינים לי כל היום ליד הבית, אני מכבד את המפגינים, חושב אחרת מהם, אוקיי? ואולי בעתיד, אני לא יודע מה, אבל בשורה התחתונה, חברות וחברים, מספיק עם הברוטליות והאלימות, זה ייגמר ברצח. קודם כל, תשמור על עצמך, ואני מקווה שהמשטרה ומערכת אכיפת החוק תתחיל להתעורר, כי מה שעושים לך, מה שקורה איתך, זה חמור מאוד, וכמו שאתה אומר, זה עלול להיגמר ברצח. בוא נדבר גם... שמעון, רק דבר אחרון, אני רוצה לומר לך בנושא הזה. אני, רק דבר אחד אני יכול להגיד למי שמכיר אותי, יודע כמה אני בן אדם נחוש ומאמין בצדקת דרכו. זה לא מזיז לי מילימטר. הם יכולים לבוא, גם אם יהיו אלימים, זה ישיג בדיוק את התוצאה ההפוכה. וזה מה שאני מציע לכולם. תכבדו את החוק, דברו בנועם, יקשיבו לכם הרבה יותר טוב. טוב, בוא נדבר קצת עכשיו על כלכלה, אתה שר כלכלה והתעשייה. תשמע, שעושים בכל הסקרים, הדבר שהכי מעניין את הציבור הישראלי, זה יוקר המחיה. מה אנחנו עושים? מה אתם עושים? אני אומר, אנחנו כאילו, שאני פעיל ציבורי, כאילו, כעיתונאי, אבל מה אתם עושים כממשלה לנסות להוריד את יוקר המחיה? רשתות כמו קרפור, זה הפתרון? תראה, היום בדיוק דיברנו על זה גם בישיבת עשייה בליכוד, ראש הממשלה ביקש שנרחיב על הנושא. מה בעצם קרה פה? המחירים של המוצרים שלנו בישראל, אנחנו כמו אי. אז המחירים עולים ומוכרים לנו ביוקר עם יבואנים בלעדיים, והמחירים שלנו משמעותית יותר יקרים מאירופה. הפתרון האלגנטי זה לאפשר לרשתות אירופאיות שמוכרות מוצרים באירופה בזול, להיכנס לישראל ולמכור בזול. עכשיו, הדבר הזה לא היה אפשרי כל עוד הם נדרשו לעמוד בתקן הישראלי. מה אנחנו עשינו במשרד הכלכלה? באנו אליהם ואמרנו להם, תיתנו לנו רשימה מסודרת, באקסל, רשימה של כל המוצרים שאתם רוצים להכניס לישראל. תתחייבו לשני דברים. אחד, שאתם מוכרים אותם באירופה על פי תקן אירופאי, ושתיים, שתמכרו אותם במחיר דומה פה בישראל. אתם לא צריכים לעצור, לא נבדוק אתכם במחולות שלכם בכניסה לישראל. אנחנו סומכים עליכם, הצהרתם על כך, ועכשיו הם יכולים לשים מוצרים שהם מוכרים באירופה, ברשתות שלהם בישראל. עכשיו, מה קורה כתוצאה מזה? קודם כל, גם רשתות אחרות נכנסות, ספר ואחרות. שתיים, הרשתות הקיימות, אנחנו כמובן מאפשרים להם, ללכת לעשות אותו דבר, ללכת ולרכוש מוצרים בזול מאירופה, ולעשות את אותה פרוצדורה בישראל. בעצם שינינו את כללי המשחק. היום הצרכן הישראלי יכול לקנות מוצרים שהם לא בתקן הישראלי, הם בתקן האירופאי. הרי כשאנחנו נוסעים לאירופה, אנחנו רשאים לקנות בלי שום עזרה מזון אירופאי, מוצרי צריכה אירופאים ולהביא אותם לארץ. ולכן אנחנו היום מאפשרים לזה לקרות. זה game changer, זה שינוי משוואה, ואתה תראה שבמהלך התקופה הקרובה, יותר ויותר מהמוצרים בישראל יהפכו למוצרים כאלה שאפשר לרכוש אותם באירופה, במחירים הרבה יותר זולים. עד עכשיו, בשבוע שבועיים הראשונים, קרפור עשו פרייבט לייבל, יענו רק מוצרים שלהם, ובקרוב הם מתחילים להביא גם מוצרים עם מותגים קצת יותר משמעותיים. הדבר השני שעשינו
זה בעצם לפרק את המושג, לפרק את המושג יבואן בלעדי. אנחנו באמצעות חוק חדש לא מאפשרים ליבואן בלעדי לאסור או למנוע כניסת מוצרים במקביל ליבואנים ישראלים. ולכן אתה תראה שהתחרות תגבר באמצעות שתי הפעולות הללו. אני מכיר אותך קצת, השר ברקת, אתה בן אדם של תוכניות, אני זוכר שיצאנו להיפגש ואתה עובד בצורה מסודרת. אני בטוח שיש לך עוד תוכניות, כי באמת יוקר המחיה פה, אתה יודע, הוא באמת מעיק וכבד, ומה שאתה עושה זה חשוב מאוד. שאליהם יש לך עוד חזון מעבר למה שאמרת עכשיו, או שאתה מתמקד בזה עכשיו? אז מה שאני עשיתי עכשיו בצפון זה לשבת בצורה מסודרת ולבנות תוכנית לצמיחה בישראל. בעיקר לייצוא, מבוסס טכנולוגיה. העולם מחכה לנו, אנחנו על פית מהעולם. ואתה תראה שהתוכנית שנציג לקראת יוני, באמצע יוני, נציג אותה לראש הממשלה ולממשלה, לשותפים שלנו בממשלה, היא תוכנית שממקדת אותנו בפוטנציאל ענק של ייצוא ידע ולהעביר יותר ויותר ישראלים להתעסק בעבודות איכות, בטכנולוגיה. אני מאוד מאוד, אתה תראה את זה בקרוב, זה תהליך שלוקח את הזמן שלו, אנחנו בכיוון הנכון גם שם. השר ברקת, מה נאחל לך? לי, לעם ישראל. קצת יותר אהבת חינם, אחדות, להתמקד בדברים החשובים, ובעזרת השם שנעשה כולנו ונצליח. אמן ואמן, ותשמור על עצמך מפני האלימות הזאת, כמו שאתה אומר, זה עלול להיגמר ברצח. תמשיך בעבודה החשובה והטובה שאתה עושה. תודה רבה לך. תודה רבה, שמעון. גם אתם, תודה רבה לך, שר הכלכלה והתעשייה, ניר ברקת. תודה.